הבורסה לניירות ערך זה השוק שבו נסחרים ניירות ערך. זה גם נקרא השוק המשני, כיוון שבבורסה לניירות ערך ניתן למכור את ניירות הערך שנרכשו בשוק הראשוני. כלומר, כל ההנפקות שבוצעו בשוק הראשוני וכל הסחורה שנמצאת בשוק הראשוני אצל המשקיעים, אצל החוסכים שרכשו את ניירות הערך, הם יכולים לסחור עם הסחורה הזו, הם יכולים להתפטר ממנה ולקבל מזומנים, וזו החשיבות של הבורסה שמאפשרת למי שרכש ניירות ערך בשוק הראשוני להפוך את זה למזומן. אז תפקידה של הבורסה למעשה לתת נזילות למשקיעים. הבורסה היא למעשה זירת מסחר ממוחשבת שבה נסחרים סוגים שונים של ניירות ערך, מניות של חברות, אגרות חוב של חברות, אגרות חוב של ממשלה, אופציות על מניות, אופציות שהבורסה מנפיקה. בבורסה ניירות הערך מחליפים ידיים בין קונים ומוכרים, המסכימים ביניהם על מחיר ועל כמות בכל עסקה. נייר ערך מוגדר כמסמך שמונפק על ידי חברה או ממשלה ומקנה למחזיק בו זכויות שונות. ניירות ערך שאנחנו יכולים להגדיר אותם כבולטים ביותר בבורסה זה מניות. מניה זה סוג של נייר ערך שמקנה למחזיק בו מעמד של שותף בחברה. מעמד כל שותף בחברה מתחזק ככל שיש בידיו יותר מניות. כלומר, מניה מקנה בעלות על חברה, וככל שיש לך יותר מניות, אתה בעלים, האחוז הבעלות שלך הוא גבוה יותר. מניה מקנה שני דברים נוספים, זה זכות להשתתף באספת בעלי המניות. כשיש הצבעה, אז כל בעל מניות יכול להצביע לפי כמות המניות שיש לו, אז כך שאם יש לו כמות גדולה יותר, הוא יכול להכריע הצבעה כמו למשל את מי למנות כדירקטור בחברה, האם לחלק דיבידנדים. והזכות השלישית שיש למחזיק מניה זה הזכות לקבל דיבידנדים. דיבידנדים מוגדרים כחלק מהרווחים שהחברה מחלקת לבעלי המניות. כמו שבאגרות חוב ניתן לקבל ריבית על ההחזקה, במניה מקבלים דיבידנד רווחים. באגרות חוב, אם החברה התחייבה לשלם ריבית, היא חייבת לעשות זאת. במניה אין התחייבות לשלם דיבידנד, אלא אם החברה התחייבה מראש לאחוז מסוים שהיא גם יכולה לשנות את ההחלטה הזו. המסחר בבורסה מתנהל באמצעות חברי הבורסה. חברי הבורסה הם בנקים וחברים אחרים שאינם בנקים, המכונים ברוקרים. המסחר מתבצע בין חברי הבורסה השונים המעבירים פקודות קנייה ומכירה למחשב הבורסה עבור לקוחותיהם. על מנת לסחור בניירות ערך יש לפתוח חשבון ניירות ערך אצל אחד מחברי הבורסה. יש כ-30 חברי בורסה בבורסה בתל אביב, ביניהם יש את כל הבנקים, דיסקונט, מזרחי, הבינלאומי. יש חברות ברוקרים כמו פסגות, כמו אקסלנס, כמו HSBC, וכמו למשל סיטי, שזה גם בנק עולמי, שיש לו מושב בבורסה שבאמצעותו ניתן לרכוש ולמכור ניירות ערך.